הבית השני שלי ב10 שנים האחרונות זה ספר הרצל. מה? כמעט הראשון. וזהו, אנחנו באנו לפה לספר על יוזמה שלקראת לכבוד הביאנלה התחברה למקשה אחת, היא מורכבת משתי יחידות. אנחנו יודעים ששינויים דרכם להתחיל עם הרבה הסתייגויות וחששות ומתחים, ולנסות לעצור ולחשוש וכל מה שכרוך בזה. ואם אתם תשאלו אותי מה אני הולכת ועוד לא עבר לי בכל השנים, זה כל מיני אמירות, מה יהיה ואיך נסתדר ואיך ניכנס לכיתה ולא נדע מה ללמד, ואיך הילדים יבחרו, איך אני אדע להיות, איך אני אצליח לבנות קורס מעניין שיבואו אליו, ואיך יהיה לנו, מה זה? איך נספיק את החומר. נכון, עוד קצת. ואיך נמצא שאחד הילדים לא יבריז לנו באמצע. יפה, ואיך נכיר את הילדים, ואיך נסתדר עם ילדים שאנחנו לא מכירים. היו הרבה... אנחנו יכולים לעשות את זה עם ילדים כיתות א'. בדיוק. אנחנו עם הרבה חששות, אבל אני חושבת שאם יש משהו שמצמיח אותי בניהול וגורם לי, זה החלק של הלב, זה כל החלק של היזמות והיצירתיות ולחדש ולהמציא דברים מחדש, כדי שבאמת נרגיש שאנחנו נמצאים בשביל משהו שהוא גם שלנו והוא גם למען הילדים. ואם אנחנו מדברים פה על יוזמות אימפקט, אז אני גם אגיד ככה קצת רגע דידקטי לצוות, שהסיפור של האימפקט זה ההשלכתיות של היוזמה, מעבר להיותה היוזמה, יוזמה היא תמיד חדשה. אני אימפקט שלך. מה? הנה דפנה אימפקט שלי, שהיא גם עושה את זה אצלה בבית ספר, והקהילה שלנו, שמאוד שותפה לשני התהליכים שנציג. אז מעבר לזה שגם בבית ספר יש לזה השלכות חברתיות ורגשיות ומכל הכיוונים, אז יש פה גם את ההיבט הקהילתי המאוד חזק, ואת הפצת הידע ודברים נוספים. מי שקצת ככה לא מכיר את העמודי תווך שלנו, ממש אנחנו מבססים את העשייה שלנו על 4 דברים עיקריים, שהם יזמות, בחירה ואוטונומיה, העצמה אישית וחברתית ולמידה רב תחומית, כשהקהילה, כל הסיפור של הקהילתיות שלנו הוא מאוד מאוד חזק, בבית ספר הרצל הוא בית ספר גדול של 700 תלמידים, שבעצם הוא נמצא בשכונה מבוססת, אבל שאין בה מתנ"ס ואין בה מוסדות קהילתיים, והבית ספר הוא בעצם לב הקהילה. ואנחנו בעזרת זה, יש לנו מקום מאוד חזק בקהילה, אנחנו גם מרוויחים ממנו, וגם מזינים אותו, במובנים מסוימים. עכשיו, כשאני מדברת על קהילה, אז אני מדברת על צוות, תלמידים, הורים, ואנשים נוספים מהקהילה, אנשי בעלי ידע, מומחים שונים, אנחנו באמת מצליחים להכיר אנשים מאוד נחמד. ולהפיק את מרב התועלת. עכשיו, בשתי היוזמות שמרכיבות את המטריה הגדולה שלנו, אנחנו ביקשנו לפתח 4 דברים מרכזיים. אנחנו ביקשנו קודם כל להגביר מוטיבציה. דבר שני, אנחנו רצינו שינוי בדרכי הוראה. כל תהליכי ההוראה ביוזמות הם תהליכים מאוד מעניינים, מאוד חדשניים ומאוד מעצימים. רצינו לפתח את התלמידים כלומדים עצמאים, לא ככותרת, אלא הלכה למעשה, ללמד את הילד, לבחור לבד, להיות אחראי לבחירה שלו, ללכת בעקבותיה, לממש אותה, להתנהג כלומד, גם אם לא יושבים לו עם חרב על הראש, רק מי שמכיר אותו, וכל מה שאמרתי קודם, לחזק את הקשרים עם הקהילה. כל הקהילה שלנו, ההורים מאוד מאוד מחוברים לשתי היוזמות האלה. עכשיו, היוזמות האלה הם הסוכן השינוי הכי משמעותי שלנו. אני חושבת שהם שתי יוזמות שכבר אחת מאוד ותיקה, הראשונה, והשנייה היא בת 3 שנים, אבל אנחנו כל שנה דואגים לעשות משהו קצת אחרת, לחדש, לשנות, לעשות את זה בדרך קצת שונה, גם כדי שלנו יהיה מעניין, וגם כדי שנרגיש שבאמת יש פה איזשהו חידוש. החלק הראשון שאני רוצה לספר עליו זה א' אוהל בית זה בית. זאת יוזמה שהתחלנו אותה לפני 9 שנים, והיא חיה וקיימת ונושמת בסדירות שבועית קבועה של 2 בשבוע, כשכל שנה אנחנו קצת, יש איזשהו טוויסט בעלילה,
זאת יוזמה שנולדה בחסות הקרן לעידוד יוזמות חינוכיות, ואני תמיד אומרת שזאת אחד הדברים שעשו איתי חסד גדול כמנהלת, והגוף השני שתמך בשינוי ונתן לו עוד נופח ועוד עומק, זה תוכנית מפרס, שלמדתי בה נתנה לזה מעטפת יותר עמוקה. עכשיו, באים לקדם יוזמה, והצוות חושש, ואני זוכרת את זה, ואמרנו שאני זוכרת את זה, אז קודם כל היו מהלכים מאוד מובנים כדי להוריד חששות. בנינו צוות היגוי שעבד עם האנשים, ונתן להם תמך, ויצר הנחיות מאוד, הצוות היה את הוויז'ן, וההנחיות היו מאוד מאוד מדויקות וכתובות, ואנחנו עד היום משתמשים עם מורות חדשות, שמגיעות לבית הספר, אנחנו חוזרים להנחיות, ונותנים להם את דפי ההנחיות, והם עובדים על פי ההנחיות האלה, למרות שחלו בהם כבר הרבה מאוד שינויים. וגם הייתה פה לאורך כל השנים, מה שמאפיין את צוות הרצל, שאני מתה עליו, זה התמיכה. התמיכה שאחת תומכת בשנייה, נותנת רעיון, עוזרת במחשבה, עוזרת בהתארגנות, וככה זה עובר קדימה. ביוזמה הזאת, המורות מפנות את מקומם ממרכז הבמה. זה משהו מאוד מאוד מהותי ומשמעותי, שמורה צריכה לדעת שהיא נכנסת לכיתה, והיא בעצם לא יודעת מה יהיה בכיתה. אבל היא לא סתם לא יודעת, זה מובנה, וזה יודעת מה הולך להיות, אבל היא לא יודעת לאן התהליך יוביל. אחד הדברים שהטענות שנשמעו, אם הילדים ירצו לעסוק בנושא שאני לא כל כך מתחברת אליו, מה יהיה? אז זה עוד לא קרה לנו, בסוף כולנו התחברנו להכל. היוזמה הזאת מקדמת כישורי שפה, מקדמת דיבייט, היא מקדמת הבעה בכתב, היא מדברת הבעה בעל פה, היא מדברת על תרבות ויכוח, טיעון, מבוססת נתונים, היא מחזקת כתיבה, כמובן הכל בהתאם לגיל ולרמה. היא ממש נוצרה איזושהי תרבות סביב כל העבודה ביוזמה, ותכף אנחנו ככה נראה. השלב הזה הוא אמנם מופיע פה ראשון, אבל הוא לא מאפיין כל שנה את היוזמה. יש שנים שאנחנו בוחרים להתמקד בנושא מסוים, כנושא מרכז, ויש שנים שאנחנו נותנים לנושא לזרום לכל כיתה. תכף תבינו מה זה בדיוק אומר, מהי החשיפה לנושא מרכז, אנחנו פעם אחת עשינו חדר בריחה, פעם אחת עשינו פאזלים, פעם אחת עשינו חידות, כל פעם אנחנו עושים משהו אחר. בשנתיים, 3 האחרונות, בגלל כל האופי של ההתנהלות מסביבנו, שפה יש קורונה ופה יש, הייתה מלחמה, והרעיון הוא קצת לאפשר יותר חופש, אז השארנו את זה פתוח. אבל היוזמה בעיקרה, בעצם זה השלב הראשוני המהותי שלה, היא מתחילה בהגרלת אותיות, שהוא אירוע בית ספרי, מגרילים אות. כל כיתה מגרילה אות, א' ות', מגרילים אותם פעמיים. יש לנו 24 כיתות, ובמשך השנים כבר יש לנו אותיות יותר טובות, ואותיות פחות טובות, והתחלנו גם להבין שיש כיתות שחוזרות על אות, נגיד פעמיים זה בסדר, אבל לא יותר מפעמיים. אם זה מעבר לזה, אז אנחנו נותנים זכות הגרלה נוספת, ומתוך האות הזאת יוצאת היוזמה. כל תלמיד בכיתה צריך להגיע עם רעיון, איזה נושא הוא יחקור ביוזמה. איזה נושא הכיתה תחקור, לא הוא, הכיתה תחקור. והוא צריך לעבוד קשה בשביל לשכנע את הילדים, מכיתה א' עד כיתה ו', שהנושא שהוא הביא, הוא הנושא שיבחר. עכשיו זה לוקח תהליך שלוקח לפעמים 8-9 שבועות, נכון? משהו כזה, הרבה זמן, עד שכל הילדים גומרים להציג. ההצגות מאוד מאוד מגוונות, אתם יכולים לראות מתמימות של כיתה א', של פלקט שעשו על אריזת קרטון, ואנחנו ממש דואגים שזה יהיה לא ההורים מציגים, הילדים מציגים. הם יכולים לשבת עם ההורים בבית, הם יכולים לשבת עם חברים, אבל הילדים. ניסוי פשוט, עד רמה של כיתה ו', שזאת ממש כתיבה רצינית, משמעותית, שהיא מתויתת, והיא עובדת, ועובדים עליה מאוד באופן משמעותי, על נושאים שהילדים מביאים. מכל שלל הנושאים האלה צריך לבחור נושא.
אחרי שעושים הצבעה דמוקרטית, מחליטים על 5 נושאים משמעותיים שהם יעלו להגרלה סופית, ומתוך ה5 האלה עושים סקר אצל קרובי משפחה, אצל חברים, תהליך שהם גם לומדים לאבד נתונים דרך המידע הזה, ומחליטים על נושא כיתתי. עכשיו פה נכנס החלק ההיבטים הרגשיים, ההיבטים החברתיים, איך אתה מעריך ילד חבר שמציג, אתה לומד למחוא לו כפיים, אתה לומד לשבח אותו, אתה לומד לתת ביקורת בונה לפני, תוך כדי, איך אני מאבד רגשות שלא קיבלו את הנושא שלי, מה אני עושה אם לא קיבלו את מה שאני מציע. אז את כל הדברים האלה אנחנו עובדים עליהם, והילדים כבר ממש עובדים מאוד יפה, ונבחר נושא, אנחנו גם לומדים בחלק מהמקרים לאבד אותם בכיתות הגבוהות יותר בצורת נתונים משמעותיים. יש פה למשל דוגמה לאושר. אהלן. היי. התחלתם את ההרצאה? כן. הכל בסדר? יש לכם מקום? כן. אושר מאוד גדול של נושאים שמתחילים באות א', ומה שיש בנוסף בשלב הזה, כשהכיתה גומרת לבחור את הנושא, אנחנו עושים איזשהו מיצג אמצע, שהוא תוצר יצירתי שמדגים את הנושא שנבחר. על הנושא הזה בונים מפות חשיבה. עכשיו יש פה הבדל של מפת חשיבה של כיתה ה' לעומת מפת חשיבה של כיתה א', הוא הבדל מאוד משמעותי, כל כיתה לרמתה, לעומק שלה. מתוך המפת חשיבה הזאת יוצאים לחקר בקבוצות. כל קבוצה בכיתה בוחרת נושא, פלג במפת החשיבה, ויושבים ולומדים ביחד את הנושא. יש פה דוגמה נורא תמימה, נורא נחמדה, איפה ורד? כיתה א', לקחה רילה ג', החליטה לעשות עבודה על גלידות, יש פה חקר של גלידריות, הם הלכו, ילד בכיתה א', עומד, רואה, איך מוכרים, כמה טעמים, איך מעוצבת הגלידריה, בכמה מוכרים, איפה המקום, איך הכתובת שלו, איפה הוא נמצא, בכל הארץ. עשינו דיון בכיתה, אוקיי. עשינו דיון בכיתה וראינו איפה יש רק 16 טעמים, איפה יש 43, איזה הנגשה יש, המון, כל הנקודות האלה אחר כך אנחנו פיתחנו אותם בכיתה. אוקיי, וכמובן שככל שעולים ברמת השכבה, זה הולך ומעמיק ונהיה הרבה יותר משמעותי, ומה שאני העברתי קצת ככה לפני הזמן, להגיד שמעבר לחקר הקבוצה חוקרת, באה לכיתה, מלמדת את הכיתה את הנושא שהיא חקרה, ואחר כך יש לנו גם הרבה פעמים, אנחנו מספיקים לעשות למידת עמיתים בין כיתה לכיתה. הולכת כיתה לכיתה אחרת, ואז כיתה שחקרה על נושא א', מלמדת, משמיעה את ההרצאות של אותה קבוצה מול לכיתה אחרת. ואז מגיע סוף, אנחנו מגיעים לשבועות, ובשבועות אנחנו עושים יריד תוצרים כיתתיים, שהוא תהליך מייקרי. הוא תהליך שהכיתה צריכה לבחור מה לעשות ביריד, כל כיתה מקבלת דוכן, המוצר שמכינים ליריד הוא מוצר או שקשור באוכל, או שקשור במשהו שהוא מייצרים אותו, מוצר יצרני שמחליטים איך הוא יהיה, יש בחדר שלנו דוגמאות, מכינים ממנו הרבה פריטים, ובונים דוכן, והדוכן על כל מה שמשתמע מזה, על התפאורה שלו, על הפעילות שבו, על כל דבר, כאילו הם גם מתמחרים, הם לומדים איך לעשות את החשבון, וחגיגה קהילתית, יש פה אנשים בקהל, מהגנים, מהשכונה, משכנים, מחברים, חגיגה מאוד מאוד גדולה, אני אף פעם לא מצליחה לספור כמה באמת אנשים, אני חושבת שזה מסתכם בתחלופה של קרוב ל-1,500 איש. ממש כיף, ומוכרים, אז את כל הכסף אנחנו מחזירים לקהילה בתרומה. כל מה שנאסף, הנהגת הורים לוקחת, כי לנו כבית ספר אסור לטפל בכסף, והם מחליטים למי לתרום. יש שם דיונים, ומערבים גם את מועצת תלמידים, והתרומות הולכות לקהילה בחזרה. זאת חגיגה ממש גדולה. אנחנו מעריכים את הפרויקט הזה בדפי יומני מסע, בשאלונים, קצת לומדים כל פעם דברים אחרים שמתקיימים. אז יש לנו כאן את התהליך, בקצרה,
ואני רוצה לספר על הדבר השני. הדבר השני הוא, אני תמיד אומרת, אולי היינו צריכים לקרוא לאוניברסיטה פתוחה, ולא למידה מבוססת תפריט אישי. הסיפור של החלק הזה, זה שבועות של למידה, כל מחצית שבוע למידה, שמתקיים על פי נושא מרכז שהצוות בוחר. יש פה דוגמה, אחרי שאנחנו מעלים כל מיני נושאים, אני שולחת קובץ סגור, שאף אחד לא תהיה השפעה צוותית, וכל אחד באמת מה שהיא רוצה, כמו הילדים. מצביעים הצבעה דיסקרטית ובוחרים נושא. כשבוחרים את הנושא, מתחיל השלב המעניין של בניית הקורסים. מה זה לבנות קורס? זה להחליט על הנושא הכללי שלו, זה למצוא לו שם מרתק, שהוא יהיה שם מושך, זה לבנות את התוכן שלו, זה להחליט, לספר בקצרה על הסילבוס שלו, ולהגיד מה אני אצטרך בשביל להרים את הקורס הזה, איזה חומרים, איזה פעילויות, איזה דברים, וכתוצאה מזה, אנחנו כל שבוע כזה, יש לנו כבר 7 שבועות כאלה, אנחנו כל שבוע כזה ממש מרוויחים, מחדשים את ההצטיידות בבית ספר, אבל הצטיידות חכמה, משקפי VR, אייפדים שהם סורקים איתם גלובוסים מיוחדים, מדפסת שולחנות אור, מדפסת הייתה לנו, מה שקנינו ליוזמה, קנינו מדפסת הייתה, וממש גם בחומרים מיוחדים, ניסויים, כל מה שצריך, לוקח לארגן את זה לא מעט. ברגע שיש שם קורס, תוכן, איפה הוא יתקיים, אנחנו ניגשים להכנת התוכנה, שמכינה אותה בר כל שנה, כל שבוע כזה, והתוכנה היא תוכנת בחירה, שהיא מפורסמת, רשימת הקורסים מפורסמת יום לפני, הילדים הולכים הביתה, מקבלים אותה בדרך הפלאפונים עם ההורים, הם יושבים, הם בוחרים קורסים, והיא מבוססת על זה שכל קורס שמתמלא, הוא נופל מהתוכנה. זאת אומרת, אין מצב, אנחנו מגדירים שכל קורס ייקח, נגיד, 24 ילדים, הילד ה-24 סוגרת, הקורס נופל מהרשימה. וכאן זאת חגיגה של יצירתיות. אני מסירה את הכובע, אני הכי אוהבת שעושים קורס שלא חשבנו עליו. כי יש לפעמים שאנחנו מדברים על קורסים, על שמות, על נושאים, אז יש דברים שהם מגיעים, אנחנו מעלים רעיונות, והכי כיף זה שפתאום נופלים רעיונות, שזה יוצא פשוט משגע, ואחרי שיש לנו את התוכנה, אז ניגשים לימי הבחירה. כל ילד, כל בוקר, מוציא את המערכת, יודע לאן הוא הולך, מה הוא לא יודע? מי המורה. הוא לא יודע את מי הוא יפגוש בחדר. ביום הראשון, ביום השני והשלישי והרביעי הם כבר יודעים. עכשיו למה זה? זה קודם כל כדי לנקות את הסיפור של הבחירה. זה לתת לילד הזדמנות להגיע באמת מתוך עניין ולהיות נקי בשיקול הדעת שלו. הם גם הרבה פעמים מגיעים למצב שהם כמעט לבד, הם לא הולכים כמעט עם חברים, כי לפעמים הם בחרו משהו וכשהחבר בא לבחור כבר לא היה מקום. הבחירה היא דו-שכבתית, יש קורסים לג' ד', יש קורסים לה' ו', והיא מאוד מגוונת בהיצע שלה. יש שם דברים שקשורים לשפות, יש שם דברים שקשורים למתמטיקה, יש דברים שקשורים ליצירה, יש דברים שמערבבים רב תחומיות all over, ניסו עם תוצר, עם הכל, עם מוזיקה, עם כל הדברים. משולבים בזה הכל, בינה מלאכותית וחומרים מגוונים ועבודה מקוונת, באמת עושר ענק. עכשיו, הכיף הוא שהם הרבה פעמים, אני ככה שומעת שלפעמים אחרי היום הראשון והשני, הם באים ואומרים, אולי נשאר מקום בקורס שלא בחרתי, ואני שמעתי מחבר שהוא נורא מוצלח, אולי אני יכול לעבור. אני רק ככה רוצה להראות לכם ככה, אני תמיד אומרת גילוי של יצירתיות, המורים לחינוך גופני, בשבוע שעסק בסיפור וספרים, עשו התעמלות עם כרכים של אנציקלופדיה עברית. כאילו, הכל אחד מתחבר באיזושהי דרך לנושא, לא נמלט מזה, אבל יוצאים דברים פשוט מדהימים. לואי פסטר, איפה זה, איך מצביעים? יש לך שם באמצע. לואי פסטר, בשבוע ממציאים והמצאות, נושא של חושים, עשינו סרטונים באנימציה,
בשבוע בנייה עשינו תחרות של בניית מגדלים הכי גבוהים, ספורט, הכנסנו כאן גם מעבר לפעילויות של הצוות, יש גם פעילויות העשרה. היי. בכיף, מה שתספיקו. פעילויות העשרה שהן תוצאה של תוכניות גפן ושל ההורים. כאן יש דוגמה נפלאה לשבוע הבנייה, אספנו את כל ההורים בבית ספר שהם ארכיטקטים, מהנדסי בניין, עובדי עירייה במחלקת הבנייה, כל מה שאפשר היה, והם באו ונתנו בוקר של הרצאות שגם את הבוקר, אין, לא תצליחי. תעזבי. גם את ההרצאות האלה, הילדים בחרו לאן ללכת לשמוע. זאת אומרת, גם בתוך המתחם הרצאות הזה, גם בשבוע של מסע עולמי, היו 14 הורים שבאו להרצות על מסעות בעולם, טיולים, מסעות. הילדים בחרו את מי ללכת לשמוע. שבוע של קשת, המושג קשת, לא אמרתי, עד עכשיו היה לנו קשת, בנייה, לב ואהבה, ממציאים והמצאות, ספר וסיפורים, חושים, אז זה שבוע של קשת, אז היה פה, הבאנו סדנה של חץ וקשת, והבאנו פה בחושים, הייתה מסיבת אוזניות, בסוף אחד מימי הלימוד. כמובן שכל יום כזה מסתיים בדף יומן מסע, שהוא דף משוב על איך הילד מרגיש, ומה הוא אהב, ובמה היה לו קשה, ובמה היה לו יותר קל, ולאן הוא היה, כל יומן מסע זה עבודה של היועצות שמפיקות את הדפים האלה, ובשעה החמישית של אותו יום, כי כל יום ילד עובר בשני קורסים, אז הם יושבים וממלאים את דף המסע, יש גם מעגלי שיח בעקבות היוזמה, וזה התהליך. מרתק, מסקרן, חגיגה, ואני מזכירה שוב, גם אנשים מחוץ לקהילת בית הספר מעורבים בפעילויות האלה. עכשיו, מה אנחנו מרוויחים מהמטריה הגדולה הזאת של הבחירה, של יוזמות שמעצימות בחירה? אז קודם כל, אני חייבת להגיד שכל מה שמתרחש בשתי היוזמות, נורא קשה לראות את זה ביום יום, אבל זה מחלחל. האמון שהילדים יכולים לקדם את עצמם, בכוחות עצמם, עושה את שלו. אני רואה את זה גם בתהליכי למידה בכיתות. אז יש שינוי מהותי בתפקיד ובקשר של מורה תלמיד. ילדים שבאו למורה, שהם לא הכירו אותה, והם נכנסים לקורס שלה, והם פוגשים אותה במסדרון, הם פתאום, היא לא זרה להם. אותו דבר חברים, ההיבטים, תכף נגיע לדיפרנציאלי, כל הנושא של פיתוח מיומנויות חברתיות ורגשיות. אני באה לקורס, שנמצאים פה ילד אחד מהכיתה שלי, וכל השאר אני לא מכיר אותם, כי הם מכיתות אחרות, הם אפילו מכיתה יותר גבוהה, ואני אחרי הפעילות הזאת, אני פתאום יודע איך קוראים להם, ואיפה הם לומדים, ומה הם אוהבים, והם עזרו לי, הם לא עזרו לי. דיפרנציאליות. אני חייבת להגיד שבשבוע הראשון היה לילדים הדיפרנציאליים, ולילדים המאתגרים שהם ככה תמיד קשה קצת בסביבה, בשבוע הראשון הם לא כך מצאו את עצמם, אבל הם למדו לבחור את הדברים שמתאימים להם מתוך הסילבוס, ואני עכשיו אנחנו מגיעים למצב שאני עוברת, נהנית, אני לא עסוקה בלפתור את הבעיות של הילדים שמסתובבים, אין ילדים שמסתובבים, כולם עובדים, תענוג, אז ילד שיותר קשה לו, הוא ייקח את הדברים היותר פעלניים, יותר יצירתיים, ופחות עיוניים. יש לנו את החיזוק של קשרי קהילה, שאמרתי, ההורים באים להרצאות, מומחי ידע שמגיעים. יש לנו את כל הנושא של מתן מיומנויות קוגניטיביות, שלפעמים אנחנו לא מגיעים אליהם בכיתה, כי אין זמן, או כי זה, לא התעסקנו, המון דברים למשל, כל הלמידה הדיגיטלית, המתקדמת, שלא תמיד בכיתה גדולה אנחנו מגיעים אליה, בקבוצה קטנה יותר, היא נותנת מענה מאוד טוב. לומד עצמאי זה בוודאי, בשני המקרים הילד או מביא את הידע ביוזמת האותיות, או יודע ללכת לבד עם הדף לאן שהוא צריך. ואין ספק שיש לנו גאוות יחידה. על הדברים האלה זה עושה את שלו, זה מגביר מוטיבציה לכולנו, הרבה דברים דברים שהייתי צריכה להגיד פעם, אני כבר היום לא אומרת אותם, היום אני רק מעבירים קובץ מקוון, וזאת כותבת מה היא צריכה, ומה הנושא, ומה היא תעשה, והכל מאוד מאוד זורם. מה שכן,
זה פרויקט להרים שבוע כזה או יום כזה. עכשיו בשבוע האחרון עסקנו בהמצאות וממציאים, היה לנו פעם ראשונה אתגר, פירקנו את הימים, לא עשינו אותם צמודים בגלל השביתה. ואנחנו נעביר שאלון אחרי שנגמור את הימים הבודדים, לשאול את התלמידים מה הם מעדיפים. יכול להיות שנקבל תשובה שעדיף לנו לפזר. את זוכרת חגית שדיברנו על זה פעם, שאולי במקום לעשות את זה מרוכז, לעשות כל שבוע יום אחד, להריץ את זה במשך 6 שבועות ואז לעשות תוכנה. איפה הבעיה? הבעיה זה כל 6 שבועות לבנות מחדש תוכנה חדשה, בחירה חדשה, לכן זה אתגר. אבל אני יכולה להגיד שההתלהבות, השבחים, ההפתעה שהייתה להורים סביב הסיפור הזה, היא הייתה מטורפת, כאילו מבחינת שיתוף פעולה שלהם. אז זהו. מה אמרתי לא נכון? אמרתי משהו לא נכון? כל פעם מחדש אני לא מבינה איך את סוחפת את כולנו.